איחרתי לדקות. מותר גם לפעמים פשוט ליפול. לאחרונה קצת התמכרתי להיות יותר לבד. פתאום זה רק נראה לי רלוונטי לעבוד ליום אחד. אז דיממתי מלא בלחבר, זה תמיד כל כך מתיש. השיט הזה נהיה טיפה כבד לי, כי נמאס לי להרגיש. כל החוק של העולם, עשר במלכה, אני לא מבינה, גם בשקט, גם בסערה, ואם שעת שתנו, אני מודע עדיין שלכם למעלה. אני דברים מצולם אחד למעלה, נעשה כאן בלגן. יש לי זמן, תעשי איתי נשאר אצלי שישי, אל תעשי אותי, אל תעשי אותי. אל תשחק, אתה שם ראש עליי, לא מפרטטת ולא נעיים. תכף אלך תגיד לך ביי, אני לא פה יולי אוגוסט ומאי. אתה תקבל ניתוקים מלא, תחשוב שהתאהבתי ואז תתפלא. וואי, הקים אותי בלב אביא לך כוס מים, שברתי לך את הלב עשיתי נוקאוט, מרגישה את האווירה בבית. לא נהיה לחם זה לא הקיץ, כי יסומה את הפקים גם בטייץ, אבל תוקע לעשה אחי שאני עובדת, עם הגוף נצמדת, איזו חזק, חזק, חזק! וכולם סביבה אמא היא כוחדת, לא רוצה לשבת, אני מתערב לאט, לאט. כולם חזק! סבלות בחמישי עד יום שני, בואו בין דרך הבית למיטה שלי, לא לעצור אותי, לא לעצור אותי.